תקשיבו, סליחה שאני עושה סרטון כזה, אבל זה רק אני או רגע. אם מצאתי? ידעתי, מטורף. זה רק אני או יפה. וזה לא... זה נשקים חדשים, הכל חדש. רגע. דיינמו סקין. ריקוד, יש לנו ריקוד. רגע. מה אני רואה? אוקיי, חזק. חזק. מתאגרפת כאילו, כי סקין מתאגרפת, כן, מגניב, ממש מגניב. וואו, זה יפה בטירוף. זה סקין מטורף לדעתי, מטורף. זה בדוק הכי טוב עכשיו, וזה אומר סקין תרדץ. וואו, ממש יפה. ממש אהבתי סקין. ופאקינג רובוטריק בתוך פורט. זה, וואו, זה יפה. זה יפה, כן. יש לנו בוטיק של קוקוס. מה שראיתם עכשיו זה... רגע. הנה. זה. מה שראיתם עכשיו ביוטיוב זה. זה רק קניון שהחזירו את זה. לא, אני רציני. זה רק קניון שהחזירו את זה.